תיפול, בבילון תיפול, בשוק מחנה יהודה יתנו אוכל בחינם ואפילו לא בזול. אני המשיח, דוד בן שאול, דבש, מלכה עימי, מלכה שאול יביאו חיים, מלכה שאול, מם מלכה, שין שאול, יוד יביאו חטא חיים, משיח, דוד בן שאול ומלכה. אני כאן, הגיעה את הגאולה רבותיי, די לשקר, די לשנאת חינם, די לחרטה, די לרמאויות, אין רבנים, אין כלום, כולנו כעם אחד בלב אחד, אין דתיים, אין חילונים, אין חרדים, כולנו העם היהודי, חוזרים לשורשים. הגיעה את הגאולה רבותיי, אני הגעתי אחרי 2000 שנות גלות, באתי לגאול את עם ישראל, תאמינו ובואו אחריי. אני מבטיח לכם שכל מי שיקשיב למה שאני אומר יהיה לו גאולה אישית ואנחנו נגיע לגאולה פרטית. הגיע הזמן לבנות את בית המקדש, בבילון תיפול, בבילון תיפול, כל דכפין ייתה ואכול, אוכל יחלקו ממש בזול, יהיה אהבת חינם תפרוץ ברחובות, לא יהיה רבנים שילכלכו זה על זה, יהיה אהבת חינם ושמחה, כבוד הדדי בין בני אדם, גור, ויז'ניץ וליטאים וברסלב יתחברו כולם כאחד, כי כולנו הוויה אחת גדולה. בבילון תיפול, בבילון תיפול, השם השם הוא כל יכול, משיח כאן, משיח נאו, אני כאן לגאול את עם ישראל. בבילון תיפול, בבילון תיפול. אם תקשיבו לי, יגיע עת הגאולה ובגדול.